סוף סוף גם רגישים לגלוטן יכולים לאכול טוב באירועים. זה לא סוד שלמי שיש בעיה עם גלוטן, יש בעיה באירועים. לא נעים להגיע לאירוע מלא בכל טוב ולתהות אם יימצא משהו בשבילך או בשבילך. על לאכול מכל דבר אין מה לדבר, וקשה אפילו למצוא 2-3 מאכלים שהם גם טעימים וגם אפשר להיות בטוחים בהם. בקייטרינג ללא גלוטן אמירה תמר מאפים מניסיונה של אם לילדי צליאק שיודעת להקפיד על כל פרט. אפשר להזמין ארוחה מלאה שמאפשרת לאכול מהכל, ואפשר לשלב עם קייטרינג רגיל. המחיר משתווה למאכלים באותה רמה, ומי שרגיש לגלוטן וצריך תמיד לוותר, יכול סוף סוף להיות שותף מלא בשמחה.